צהריים טובים, אנחנו כאן בשיעור האחרון של זמן קיץ הזה, וגם זה בעצם הסוגיה האחרונה בשרשרת הסוגיות של יבש ויבש, ופחות יותר לגמור בזה את ענייני יבש ויבש. אוקיי, נתחיל פה בעינדר בונה א' באמצע. אמר רב, טבעת שעבודת כוכבים שנטבע במאה טבעות ופרשו בין מקום אחד ושישים למקום אחר, פרשך מ-40 אינה אוסרת, חמה 60 אוסרת, מה יש לך מ-40 דלא, דמי איסורה ברובה איתי, חמה 60 נעים איסורה ברובה איתי, כי בסופו של דבר זה בעצם מטבעת אחת נפלה לתוך 100, פרשו לתוך 60, אז הרוב שם, בתוך ה-60 אחרי זה אחת נפלה, אז האחת כפי ה-60 זה אותו קונסטלציה בדיוק. אומרת, אין לך נעמי, אם פרשו באים לכולם מקום אחד אין אוסרות, שיש מקום אחד אוסרות. בעצם כשיש לי פה תערובת איסור, שאחרי זה התערובת מתפצלת, אז יש, אז אני מהרוב נשאר באיסורו, והמיעוט מותר. לגבי הנקודה הזאת, אנחנו העלינו פה שאלה בפעם קודמת, האם יש הבדל בין אחת שפורשת לבין פיצול. והם נראה את הפיצול כאיזשהו מנגנון אחר, וזה מה שדיברנו ברמב"ם בפעם קודמת, או ש... זה בעצם פיצול, פירוד, זה היינו הך. אז כאן יש, לגבי הגמרא הזאת, כנראה מחלוקת בין הרעה לרשב"א, איך הבין את הדין הזה של 60 ו-40, כאשר הרעה בעיקר מדגיש את הפער ביניהם. אני פה בתורת הבית על הסוגיה הזאת, זה חבדל עמוד א' במהדורה הזאת. עוד כתב, הדה אמרינה, פרק התורות מביא דמריו, תבעת שעבודה זה שהתעבר במאה טבעות, ופרשו 60 וכולי. ולא בידו, אבל בבית קצר שלו כתב, דפרשו בין מקום אחד מותרין, דאיסו הברו באישתאיר, ואינו נכון, שמו דברים אלו, אלה שפרשו 40 נפלו תוך אחרים. ודיקרו בה, גם שפלו תוך 80, מתוך דבלי ספייק ספייק, וספייק ספייק השארי בכל דוכתה. לכן לפירוש בגמרא, חן, ואף החתם כתב כך מקום זה, ונפלו 60 באחרות, כי אני חושבים דאיסור ברו באית, אני חושבים כמען דאיקה לאיסור בוודאי, חתם בכל איסור שבתורה. אוקיי, אז כך, הרעה בעצם רואה בזה דוגמה קלאסית של תערובת. ואז מבחינתו, המתיר זה ספייק ספייקה. אז אם יש לי תערובת לתוך 100, אחרי זה מתפצל ל-60 ו-40, לדידו זה עדיין בעייתי, בגלל, זאת אומרת, 40 בעצם לא מותרים, בעצם 40 נשארים באיסור, כי אומנם זה מתוך ה-60, אבל אני לא יכול לראות בזה ביטול ברוב, אז לכן דידו, בעצם יש לי פה תערובת איסור שהתפצלה לשניים, התערובת שמתפצלת נשארת באיסורה, והמט היחידי יכול להיות ספק ספק, ספק בצד הזה, ספק בצד השני, בצד הזה הרי זה נפל, ואז סוג תוך התערובת החדשה יש איסור או לא. הרב בעצם אפשר לומר לשלב את זה בתוך את הדינים הכלליים של נפילות וספקות. הרשב"ן הוא מעצם מפעיל פה את המנגנון, מה שדיברנו לפני שבועיים שלושה, שאני אומר. כמו שראינו אז, אפשר לומר שאני אומר בדרבנן, ואז אני בא ואומר שבתורת ודאי זה שאני אומר, לא בתורת ספק, אמנם ראינו את מחלוקת, אבל פשוט הגמרא בבמות הפבט עמוד ב', ששאני אומר זה באמת מנגנון עצמאי. אז כך גם פה, לדידו של הרשב"ן, אני קורא בתוך תורת הבית כרגע, שאני אומר האיסור לתוך הרוב נשאר. כמו שגם בהמשיך, זה בכל מקרה, הרשב"א מפורשות, שכשיש לך פיצול בין 60 ל-40, זה בעצם לא בני דיני תערובות הקלאסי והספק ספק ספקה. אלא פיצול, זה בעצם הפיצול הופך את זה שתי יחידות שונות.
שתי יחידות שונות, אז זה בדיוק המעניין שאני אומר. שכמו שיש לי שתי קופות, ואיסור נפל לתוך אחת משתי הקופות, ואני לא יודע איזה, אז אני אומר שהאיסור לתוך איסור נפל, ולא לתוך היתר נפל, זה יחד גם פה, בגלל שפיצור, האיסור נשאר בתוכם, ואז הוא כמור מעביר את זה למנגנון ששני אומר. אוקיי, זה אומר פה, בתחילה פה, כשהוא, הקיירת פתיחה, שהבנת הגמרא פה לגבי ה-60-40, היא ויכוח בין הרשב"א לראי, אם זה מתבסס על הסוגיה הקודמת ששני אומר, או שזה מתבסס על ההמשך שבעצם ספייק ספייקה ונפילה כפולה. טוב, עכשיו משיכה הגמרא, כן, ותקם ידי שמואל, אומר, אנחנו יודעת כוכבים שספיקה וספיק ספיקה אסורה עד סוף העולם. השמואל טוען שלגבי עבודת כוכבים, אז ספיק ספיקה, אז מחמירים פה בספיק ספיקה, אני כבר אומר, ספיק ספיקה פה כרגע זה שתי נפילות. מה בדיוק זה אומר, עוד מעט, כל ידידו ששמואל, בדרך כלל זה אמור להיות מותר, מחמירים בעבודה זרה. שוב, זה נוגע מה שדיברנו בפעם קודמת, שבעבודה זרה יש איסור מיוחד שלא ידבק, ביד חמור ממנה חרם. הבעיה בעבודה זרה זה לא צריכת האיסור כשעצמו. עצם המפגש, המגע עם האיסור, גם אם זה נמצא בקרבתו של האיסור, שהאיסור הוא חלק מעולם שלך, שאתה בעצם... הוא דבק בו, הרסיסים או הפירורים כאילו נוגעים, נדבקים בך, והקרבה, נגיד זה ככה, עובדה שעבודה זרה בסביבה נותן איזשהו קיום ולגיטימציה, והבעיה היא לא תביא תועבה על ביתך, להדבק ביד חמור מן החרם, שקוראים לו את חרם, הוא חלק מהמערכת האקולוגית הזאת, לא משנה כרגע, גם איזה חלק שלא מורגש, מבחינת טעם וכדומה, עצם עובדה שחלק מהמערכת, ושהוא באיזשהו מקום תוך המערכת, תשאר עצמו מוגדר כאילו ידבק, דיברנו על זה בפעם קודמת בסוף בהרחבה, אז אני מקצר כרגע, אז זה בעצם הרעיון פה ששמואל וזה, אחד הביטויים היותר מפורשים בגמרא, שמחמיאים בעבודה זרה בצורה ככה חריפה, כזכור, הוא אוהב המקורות המרכזים שבאנו פעם קודמת, הוא הרמב"ם מצד אחד, או סדרה של תוספותים שגם כן באותו כיוון. אז כאן זה כבר בשמואל. אלא ששמואל עצמו לא מוסכם בגמרא. מיתווי, ספק עבודת כוכבים אסורה, וספק ספיקה מותרת. כיצד כל שעבודת כוכבים שפל האוצר מלא כוסות, כולם אסורים. פרש אחד מהם לריבו, ומריבו לריבו מותרים. תנאי, דתניא, רבי יהודה אומר, רימי בעדן אוסרים בכלשהו, כיצד נפל אחד מהם לתוך ריבו, ומריבו לריבו אסורים. שמי דומה משום שמעון לריבו אסורים, ומריבו לשלושה, ומשלושה למקום אחר מותר. יש פה בעצם מחלוקת, לגבי נפילה כפולה, מה הדבר אחד, זה רבי יהודה... אוסר גם בנפילה כפולה, תשמע, זה רבי שמעון אוסר בנפילה אחת, מתיר בשתי נפילות, זה גם מי נפשך. שמעון אמר כמן, איקה ביהודה אפילו בשער איסורים, נמי אסור, כבשו אפילו בעבודת כוכבים, נמי שערים, חיטי משני לרבי שמעון בין עבודת כוכבים בשער איסורים, אלא עד איתן, ספק עבודת כוכבים אסורה, ספק ספק מותרת, מני לרבי יהודה ולא רבי שמעון, לעולם, רישו, שמי ספקי רבידו וחד, פגידו וחד. אז מסקת הגמרא, שיש פה בעצם שלוש דעות. דעה אחת, שנפילה כפולה אוסרת. דעה שנייה, שנפילה כפולה מותרת. דעה שלישית, שצריך לחלק בין עבודה זרה לשאר איסורים. עבודה זרה זה אוסר, ומה זאת לשאר איסורים מותר. בסוגריים, יש מקום לדון על גבי חמץ ופסח. כאילו בהגמר פה עושה הבחנה בין רימונים של לכאורה של אורלה או של, או של תרומה לבין עבודה זרה, יש מקום אולי לעלות ספק בי חמץ, אני כרגע לא, אני לא אגלוש את זה כרגע, אבל זה, יש שם מקום לחשוב על זה. למה
הבעיה כזאת, כי זה לא בשימון, יש ברייתא נוספת, הנה, אתה יודע שלא שאומרים למטה, הדתניא, ספק רק יכולים לנסועה, ספק ספק מותרת, אז צריך למציא דעה שלישית. כאילו, אם רבי שמעון מודה לשמואל, אז יש פה דעה שלישית, אז לא משנה כבר, בפועל יש פה שלוש דעות, בין אם זה, כאילו, דעת שמואל, ושתי דעות חלוקות בתנאים. אוקיי, כל זה כמו התשתית בגמרא. עכשיו, בגמרא פה, הדברים די ברורים, יש מחלוקת, צריך לנתח את המחלוקת, שלום על ישראל, אבל כמובן צריך לנתח את המחלוקת. בתוספות העלו פה גם בעיה נוספת, תוך כדי הבעיה הזאת, אבל זה כבר הביא אותם לפתוח פה את הדיון היותר מרכזי, יותר יסודי לגבי כל הסיפור הזה. תוספות, נקודת המוצא של תוספות, זה מתח בין הדין הזה של אמוני בעדן. עכשיו כאן, אם תלכו שתי דף אחורה, דף עין בית עמוד א', הגמרא שם ציטטה את הדין של דבר שבמניין, כזכור, דצנן, זה משנה במסכת עורלה, זה בעין בית עמוד א', תחתית העמוד, מי שלא חבילי טלטן, שכלי הכלב ידלקו, יתעבו באחרים, ואחרים באחרים, כולם ידלקו רבי מאיר, חמומים יעלו באחד ומתיים. אז במשנה הזאת, שהיא המקור לדבר שבמניין, יש גם סוגריים דין של נפילה כפולה. בזמנו אמרתי שנחכה עם זה דף עין ד', זה מה שעשינו. שזה מצוטט בש"ס בכמה מקומות. מצוטט פה אצלנו, מצוטט מסכת ביצה, מצוטט מסכת יבמות. שמסכת ביצה זה הולך יחד עם דבר נוסף. בגמרא שם יש דיון לגבי ביצה שנולדה ביום טוב, או יותר נכון ספק ביצה שנולדה ביום טוב, ושם יש את המקור הבא. אחד ביצה שנולדה ביום טוב, אחד ביצה שנולדה בשבת, אין מטלטלים אותה, לא לחסוך בקיים מיטה, תקריא לסמוך בקיים מיטה וכולי, וספקה אסורה, ומדובר באלף כולן אסורות. אז הברייתא הזאת אומרת שביצה שלה ביום טוב ספק אסור והתערובת גם כן נאסרת. עכשיו ואחר כך מה מביאה כאמור את הברייתא הזו, את המשנה סליחה של דבר שבמניין. עכשיו השאלה שהתוספות מוטרדים פה, או שמציעה את התוספות, האם אני אוסר ביצה בנפילה כפולה או בנפילה אחת, כאשר פה היא בלבטיש לסדן. בסוגייתנו, תוספות חושבים שהדעה הרווחת היא שזה מותר, כי אמנם בתנאים יש מחלוקת, אבל באמוראים, אם זה לא עבודה זרה, יש הסכמה. חלק, מה אצלנו אומרת? אמר רב והוא מתיר, ושמואל רק חולק לגבי עבודה זרה, המסוגיה פה יוצא שזה מותר. לעומת זאת, מהמשנה של דבר שבמניין, יוצא שאסור. מדובר שם בעורלה, ובכל זאת זה ויסר. עכשיו בעצם, אני לא צריך לגמר ביצה, אני יכול לבוא, מסכת זבחים, דף עין בית, עומד במתח עם מסכת זבחים, דף עין דלת. תוספות בדף ע"ב באמת שואלים את השאלה הזאת, וגם מסכת ביצה הם מוסיפים את אותה בעיה, כשהסיפור ביצה מרשה להם להציע איזשהו חילוק משמעותי. זאת הבעיה שלהם, שבעצם זבחים ע"ב עולה פרק ג' משנה ו' עומד במתח עם זבחים ע"ד, וזה גם מתח בפסיקה, או בעיקר מתח בפסיקה, כי בגמרא פה בדף ע"ד יש כשאלות דעות שונות. עכשיו כדי לצאת מזה צריך להציע כל מיני, וזו דוגמה קלאסית לשיטת עבודה של תוספות, נכון, סתירה בין שני מקורות, סתירה שהגמרא עברה לה בשתיקה או באדישות, כי הגמרא לא מוטרדת מהבעיה הזאת, לעומת זאת התוספות מוטרדים וזה די מתבקש, זה באותו
בביצה זה באותו עמוד, פה אצלנו זה מרחק של שתי דף, אז תוספות מאוד מוטרדים, מדוע הגמרא לא, איך מתמודדים הסתירה הזאת. אז כך, יש אופציה, עכשיו כאן אחרי שהתמודדים הטקסט, אתם מבינים את הסברות פה. תוספות מתחילים מהטקסט, אופציה אחת זה דעת רבנו תם. רבנו תם אימץ את הדעה, את סוגייתנו, שבעצם זה מותר, וגם במסכת ביצה הוא טוען שזה מותר, שמבחינתו זה מחייב את הפרשנות הבאה. ביצה, שנדבר ביום טוב, ספקה אסורה, נדבר באלף, כולם אסורות, הכבר אם נדבר באלף, הביצה שמדברים עליה ברישה, לא הספק. כאילו ביצה שנדבר ביום טוב אסורה, ספקה אסורה ונתרווה, כולם אסורות, ואתה מסביר אם נתרווה, זה לא קאי על הספק, אלא על הוודאי. אם הספק, אם הוודאי, הוודאי, או הביצה של ביום טוב היא אסורה בספק, הביצה שוודאי זה ביום טוב אוסרת בתערובת. אם זה ספק שנולד ביום טוב ספק לא, וזה נופל לתערובת, זה מותר, ספק ספקה. נחזור לזה עוד מעט, בכל מקרה לדידו שבנו תם, אז נפילה כפולה מותרת. אם ישנה בעורלה, אז בנו תם בו חד וחלק, מוחק את הגרסה פשוט. כי הוא פשוט מוחק את האחרות באחרות, הוא כאן מניח שנכנס שם אגב שיטפה, נאמר זה כך, מוקד הגמרא, הסוגיה שם, זה דבר של מניין, זה לא ספק ספקה. כי המשנה הבאה שמחדש לי, שדבר של מניין לא בטל. אז היא אומרת, אתה מניח שהמשנה באה להגיד, נתעבו באחרות, כמה ידלקו. האחרות באחרות זה כנראה, זה אגב שיטפה משהו כזה, זה לא היה אמור להיכנס לשם, זה בכלל לא נושא המשנה, ולכן, ידעו שבנו תם, בעצם הכל, נפילה כפה תמיד מותרת, ופשוט צריך לשנות את הגרסה שם. אם תעבו לדף עין בית עמוד א' ותוספות שנייה אחת, לפני אתכם גם תוספות ביצה, אבל בין זוכים קצת יותר נרחב. אני פה עין בית עמוד א', תוספות האחרון, נתעבו באחרות ואחרות באחרות, רבנו תם לא גרס בשום מקום, ואחרות באחרות, באח משנה ששמע בסוף מסכת עורלה, ובהן מתמסך עבודה זרה, ובכמה מקומות כיוצא באלו, מדפריך לכמה לשמוע את עשה ספק ספקה, עד כך מברייתא שמתרת, וכולי. ואי אבי גרסין, אנחנו מתמסך עבודה זרה, ואחרות באחרות, אבל תוי ראיה לשמוע מאח משניות, ולתחק להביא מברייתא, ועוד יש לדקדק מגופת דמתניתין. כיצור בנותם מביא פה כל מיני שיקולים, וחד וחלק הוא מוחק את זה, שנייה אחת. כן, עכשיו הסיפור הזה מופיע כבר סבא שרש בנותם אחרי התשובות. מישהו כתב אליו, עוד תודיעני משמע לנדיבה בשמחה ששם ממך, הדין הביצה והנתבו באחרות ואחרות באחרות, כמה סורות, ואמר לן כי אינך גורס אחרות באחרות, ואני שמעתי כבר שיש מוחקים אותו. אוקיי, ואז הוא מקשה, ומה דוחק למחוק?
ואם רבי יהודה היא, דידי בתוספת את התרומות, הוא פרק כל הזבחים, ספק אסור בכל איסורים, נקיס דם למחוק, הרי אם זה יכול להיות רבי יהודה, אז אין רבנו טעם בקולו שלו, זה סימן עין ד' הרב אנו שמחה לא יפה שאל ואתה לא יפה ישבת לו, ומה שאמרת משנה שלמה היא שקר. במשנת עבודה זה עלית, לכמת הפסחים, כתבו הסופרים, טועים, מסכת חימאית הביצה, וכמה דוחת, כתבו הסופרים טועים, בוא, אוקיי, ושמועת ביצה לא כיוונת, לא אתה ולא הוא, דספק עשו, אתה נספק טריפה, לא באלף עבדי קאי, וכן דרך התלמוד, אוקיי, ו... טוב, הקיצור בינתיים בכפי שאלות הוא מאוד נחרץ וחד משמעי, זה פה, זו כמו עמדתו. הארי מציע תירוצים אחרים, אוקיי, בואו נחזור לתות השם דפיים בית. זה ממש בסוף התוסות, זה עין דלת עמוד, עין בית עמוד בית בסוף התוסות, ויש מפרשים אפילו גרסים חנך משניות אחרות באחרות, לעומת זה תוי רעד, ספק ספק אסור, דדים אחרי כמה וכל אחרות באחרות, כאילו לא שנפל אחד לתוך מאה ואז אחרי זה עוד אחד לתוך מאה, נפל אחד לתוך מאה ואז כל המאה נפלו ביחד, עולים אחרות זה בעצם נפילה אחת, זה פותר את הבעיה לשונית, אבל מבחינה אמיתית, מסכים רבנו תם. וניתוע מהחידוש הוא לשנות בעת פעמים, כמעט דקאי כל האחרות, באחרות יצטרך לשמין את אף אגב, דקטרי רובה, דקבי שר מי עשין אחד הרובה, בשביל נטרי רובה, כבי יוחס נצטוף פה כמה דקטובות. אוקיי, זה נקודה חשובה, נגיע זאת. מה אתה? בכלל, יש פה ככה, יש פה תירוץ שרבנו תם, שבעצם משנה את הגרסה, ואומר שספייק ספייק, או שתי נפילות מותרות. כנל, כמו הדעה השנייה, תוספות, תוספות ביצה מייחסים את הדעה הזאת לרבי יצחק ברבנו ברוך, כי זאת אומרת יש פה תיאור שני. עכשיו, זה לגבי שתי הנפילות, אבל רבנו תם גם רוצה לפתור בעיה אחרת, שבעצם יש פה בעצם שתי שאלות, ופה אני בעצם מתקדם פה, כאילו לקו החשבה של הרשב"א, ואני ממתין עם הציטוט עדיין. בעצם בסיפור הזה של שתי נפילות, אז יש את השאלה, הגרסות, הטקסט וכל זה, ויש כמעט את השאלה, מה שבקדם זה בעצם השם מסברה. והשאלה הפשוטה פה היא, קיימלן בכל הדור כולה, לכאורה, שספק ספקה מותר. נכון, הגמר בכתובות דף ת', כשהיא באה לדבר ספייק ספייק, אז היא מציגה את זה ככה, כשנראה. כי המבט מצאתי למה נוסעה, ועמי, ספייק ספייק היא. ספק תחתיו, ספק אין תחתיו, אם תסיום תחתיו, ספק לא ספק ברצון. אוקיי, וכולי, הגמרא מעולם לא מביאה מקור לזה. כי הגמרא לא אומרת, מנהלן דזים את הספק ספקה. בניגוד החזקה ורוב וכדומה, זה, ומיגו אולי, לגבי ספק ספקה זה פשוט אקסיומטי, שספק ספקה מותר. אז אם ספק ספקה מותר, אז השאלה המתבקשת, אז איך אפשר במקרים האלו לאסור? תן שתי נפילות ספייק ספייק, אה? כי ספק, אם אני עכשיו בא כאילו לתערובת השנייה, ספק מה שנפל לתוכו זה האיסור, ספק היתר, ספק מה שאני לוקח מתוך התערובת השנייה זה האיסור, זה יותר, מחיר, שתי נפילות זה תמיד ספייק ספייק, אה? אז בואו שספייק ספייק צריך להיות מותר, ושספייק ספייק זה מותר,
אז ברור שהדין שהגמרא פה מתזכרים עין ד' היא דין מסתבר מתקבל לדעת, ברור שיש לי בעיה, עכשיו שמואל לא יכול לחלוק על זה, אלא אם כן הוא בא וטוען עבודה זרה, חומד עבודה זרה, לא ידבק. אבל אם אין לי לא ידבק, אז זה פשיטה שצריך להיות מותר. זה מה שהוא לוחץ רבנו טעם, ולכן הוא באמת אומר, זה לא סביר מעבר למתח של הטקסט. לא סביר שהמשנה אמר שזה מותר אחרות באחרות. ובעצם עכשיו יש דעה כזו בזבחים. מה שבן אותם מעוניין לעשות, זה בעצם, אפשר לומר זה ככה, את הדעה הזאת להכניס לתוך הפינה. שכל רוב רובם של הדעות, כולל הדעה באמת גדולי המוראים שפוסקים הלכה למעשה, והמשנה שהלכה כסתם משנה, כל זה הקונצנסוס יהיה שספק סקר מותר. יש דעה אחת, מה אפשר לעשות את זה? יש דעה אחת בודדת. אבל זה עכשיו, יש מפרשים, או רבי יצחק בן ברוך שם בתוספות בביצה, הם בעצם מסכימים איתו. שהוא רק בא ואומר שיש איזה הווה אמינא בכתובות שכך או אחרת, אז הווה אמינא הזאת היא נפרמת. זה בעצם דפוס הפעולה פה של רבנו טעם, וממילא בינתיים כולנו מסכימים שזה ספק ספקא וספק ספקא מותר. עכשיו נראה תכף שהרי יש לו בעיה עם זה, וטוב אולי כבר נעשה את זה עכשיו. אני קורא בתוך ספר התרומה, ועוד כשחכם בא להורות ולהתיר מטעם ספק ספקה שכך הלכה קדם שמואל פרק התערובות ספק ספקה מותר, וכן פרק כמה דכתובות, אומר פתח פתוח מצא עם הנסרה עליו, הוא פרק ספק ספקה וכולי, וכן פרק ארבע אבות מייקה משמע מקצה שם בלובלד וכולי, וכן רבות בתלמוד. ואתה ייזהר חכם שהתיר כשספק הראשון איסור דאורייתא, והוא בריאה ודבר שבמניין וחתיכה עצמה אולי יתכבד, תראה בכם הכל אסור אפילו באיפה הוא בטיל, כולי תראה ודאי שאיס, ושם יקור, אוקיי, אז הוא אומר ככה, הרי בא ומפרש את הסוגיה שם בביצה, כפשוטה, דהיינו, כשמה כפשוטה פה, אני לא מתכוון כרגע למקרה של ספק ביצה, ביצה שלה ביום טוב אסורה, ספקה אסורה, ומתאווה באלף לדעתו, לא כבר אם תאווה ביצה ודאית, אלא אם נתאווה גם הביצה, אם נתאווה את הביצה הספק. דיינו בעצם מה שרי צריך, או שתי ספקות, או שתי נפילות. זה מותר. ספק ספקה מותר, שתי נפילות מותרות. ספק, מה שקרה, אחד בגוף, אחד בתערובת, זה לדעתו אסור. וזה לדעתו מה שקורה בברייתא שם. אחד, ספקה אסורה, בין תאווה, אפילו כולם אסורות, הכוונה שהספק עצמו אוסר. אוקיי, לכאורה, חובת ההוכחה, עליו. ופה באמת נסה להבין מה עומד בבסיס הדין שלו. אז נקודה ראשון, כי על פניו, אתה מצדק, ספק ספקה, ספק ספקה. אז כך, נקודת המוצא של הרי, היא בעצם הנקודה הבאה,
צריך להבחין בין ספקות לבין, יש בעצם שתי הנחות, צריך להבחין בין ספקות לבין תערובות, לכאורה, ונדבר השבא שהוא, הנקודה הזו מטרידה אותו. כי בעצם, מה פתאום לומר שספק, שפה לתוך תערובת, יהיה אסור? לא נגיד ספק ספקה. אז השברים מסביר את דעתו. הוא מסביר שבעצם הספק ביצה היא בעצם אסורה. עכשיו, למה היא אסורה? יש ספק. עכשיו, אז בוא אני אשאל, נו, אז אם ככה, נפל לתוך התערובת, אז זה ספק כפול. אז פה זה מחזיר אותנו בעצם שתי שאלות. זה מחזיר אותנו שאלה אחת, מה שדיברנו פה בתחילת הפרק, אם יש מושג שנקרא לא ספק איסור, אלא איסור ספק. וזה מה שטוען הארי פה. שבעצם כל דבר שנאסר מספק, בשבילי ודאי איסור. נכון, בעצם מה יש לי פה? אני בוודאות לא רוצה לאכול דבר שהוא, שהוא ספק, אסור ספק מותר. עכשיו, זה לא רק שסובייקטיבית אני לא רוצה, דיברנו על זה בזמנו, זה לא רק שזה מקח טעות אם אני, זה יותר מזה, זה חפצה של איסור. וזה לב הטיעון שלו. בוא נחזור לזה. הכל אסור, אפילו בפרטים, כמו אילו נתערב ודאי של איסור. שמקום שנתערב, הבי שם מספק דאורייתא אסור, וחייב עליו אשם תלוי, יבי שח בקרית, בוודאי אסור. וכן מפרש, מורה בן יצחק בו בשמו, אני דרש ביצה. אז הוא אומר ככה, יהיה בזה אשם תלוי. אם יהיה בזה אשם תלוי, אז מה זה אומר? זה אומר שזה חפצה של איסור. מבחינתך, יש פה איזו הנחה סמויה, הנחה היא שאתה חייב את האשם לא על הכניסה לבית הספק, אתה חייב את האשם על זה שאכלת דבר שעשו באכילה. מה זה דבר הזה שעשו באכילה? ספק איסור, עשו באכילה באופן ודאי, והיות וכן, בעצם יש לי פה ודאי איסור שבא לתוך תערובת. זו נקודה אחת. עכשיו, פרומט, צריך אולי להוסיף, ואם עכשיו, כאן, לא רק בתערובת, זה איסור, כן, הוא בעצם טוען שחפץ שיש לה ספקות, הוא בעצם חפץ של איסור. כמובן, זה יד השאלה, אז איך ספק ספק יכול להתיר? כי אני נעזר רגע. עכשיו, אבל אם ככה צריך לשאול, אז למה בשתי נפילות זה כן מותר? הוא לא יכול לגמרי בזבחי. החידוש שלו לגבי הגמרא בביצה, שספק בגוף, ספק בתערובת, זה אסור. שתי ספקות, או שתי נפילות, סוגייתנו לא חולק. כשאני אחד, כן, אני חושב, אני ממשיך לפרש את סתרי, כיוון מהתורה אסורה ושכב השם בוודאי היא הבקרת, כך כי נדבר אחד ספק אפילו באלף לא בטיל, הלקח תרנגולת או בימה או ביצה ואין ספק טריפה או חתיכה שעשה מספק, או אם הם כולם אסורות ונתעברו עם אחד של היתר, דשת כל אחד ואחד המספק הדאורייתא, כלומר שהם נתעברו ברוב, אם הספקה נתעברה באלף כולם אסורות, כדין דבר שבמניין, אבל אם האיסורים בוודאי נתערבו מתחילה בשניים, דעה שמותרים הכל מניעתו מטעם רוב, מדרבנן אסור משמונה בדבר שבמניין, אם נפח מתותו עובד ברוב, הכל מותר מטעם ספק ספקה, כל מריבו לריבו ספק ספקה, שהכל בגוף הדבר בלא תערובת נמי מותר. אוקיי, אז אפשר בעצם להסביר אותו ו... זה יעלה ברשב"א וברע"א, אפשר להסביר אותו
בא הכי פשוט, בחמי שניים, בא הכי פשוט שהוא חושב ששתי נפילות זה לא מדין ספק ספק, זה מדין ביטול ברוב. ופה חזרנו מה שדיברנו בתחילת הפרק, הם יבש ביבש, זה מדיני ספק או מדיני תערובות. אם אני טוען שיבש ביבש זה מדיני תערובות, אז מה קצת, אז זה סיפור אחר לגמרי. נפל, יש לי אחד שהוא נפל פנימה, אז עכשיו זה לא ספק איסור, זה מה יש לי כאן כרגע? יש לי באמת תערובת. התערובת כבר לא אוסרת בנפילה השנייה, דהיינו, בכל תערובות, שתי נפילות מותרות, גם אם הראשונה אסורה בדין דבר שבמניין. אני יכול להתיר את הנפילה, אני טוען, בסדר, דבר שבמניין זה לגבי הראשונה, לגבי השנייה. יש כל מיני כללים לדיני תערובות, יש דבר קבוע ויש דבר המעמיד, ולא יודע, יש כבר זכה מהם, שנפילה שנייה מותרת. ואז ההלכה בכל תערובות. לחילופין, שעוז בדרי אחרת, זה נפל לתוך תערובת, נניח זה ספק. גם זה ספק, מדורית זה בטל. אז עכשיו, מה אתה אומר? זה ספק, זה סוף בדין ספק, ספק את הבנה נקולה. לא יצוי שזה ספק, אבל ספק את הבנה נקולה. אם זה ספק את הבנה נקולה, אז ממילא זה מותר. ויש שזה מותר, כי מדועד איזה מותר, אז עכשיו זה לא חפתה של איסור, ולכן בנפילה השנייה, אז יש לי בעצם ספק דבנן, ספק דבנן מותר. אם יכול להיות איך שהוא נסתכל על, עכשיו למה היא נפקמינה, איך שהוא נסתכל, אז יכול להסביר את זה בני תערובות ובני ספקות, למה היא נפקמינה, זה בעצם שתי נפקמינות מאוד ברורות. נפקמינה אחת היא, האם מהתערובת השנייה אני יכול לאכול את כולם, או רק חלק. כי אם זה עשו מדיני תערובות, אז זה בטל. אז אני אומר, זה, היות שזה בטל, אז זה כמו שראינו בראש, ההתר הפך את איסור, צריך, איסור הפך את היתר, וממילא הכל מותר באכילה. לעומת זאת, אם אני טוען שזה מותר מדין ספק הדבנה נקולה, אז לא יכול לראות את כולם, אחד את כולם, זה חזרתי, אז הכנסתי פה, זה כבר לא ספק את דבנן, זה כבר ודאי אכלתי איזשהו איסור מדבנן, ולכן זה בעייתי. אותו, עכשיו נפקמין השנייה, זה מה אם זה יהיה, הנפילה תהיה לא אחד לתוך שניים, אחד לתוך אחד. כי אם אני בונה ספק ספקה, אז אחד נפל לתוך אחד, ואחרי זה עוד פעם אחד נפל לתוך אחד. זה ספק ספק, נכון? זה ההסתברות היא רבע, זה בדיוק ספק ספק הקלאסי. אם אני רואה את זה אבל בדיני תערובות, אז תערובת של אחד אל אחד, זה תערובת של איסור, אין שם ביטול. אז אם אני מתיר את זה בדין ספק ספק, אני יכול לעבוד גם אחד אל אחד. אם אני לעומת זאת רוצה להתיר את זה לא מדין ספק ספק, אלא מדין תערובת, אני לא יכול. עכשיו, מה אם מסכם את הרי, רבינו תם טוען, ששבוע בוא דקה נחזור רבינו תם. רבינו תם, הכי פשוט טוען שזה ספק ספקה. או, מה זה קרה, רבינו תם הוא חלק, הוא יכול לטעון שזה ספק ספקה, הוא גם יכול לטעון שזה אחר בכל תערובות. רבינו תם לא, מה שרבינו תם והרי חולקים, זה בעצם בנקודה, שספק בגוף, ספק בתערובת. מטעם לא מקבל שספק בגוף הופך להיות חפצה של איסור, זה ספק. עכשיו, מדברה, מכל גישתו של מטעם משתמע, שלכן זה כל הספק הזה כספק ספקה. אז יש לי פה ספק אחד, אם זה כן ביצה שנודע ביום טוב, לא ביצה שנודע ביום טוב. ספק שני, אם זה, מאיזה מהם אני פוגע, כאילו, תערובת יבש ויבש זה ספק. שתי ספקות, ספק ספקה. זה הכי פשוט, ומתם גם, ברגע שמתם טוען שזה הופך את חפצה של איסור, הוא גם יכול באמת לראות בזה, אמת, שתי תערובות, אמת, חזרה זה יהיה, כן, הוא גם יכול לומר שזה לא הופך את דבר שבמניין, אבל הכי פשוט מבחינתו, זה לראות בזה, פשוט, ספק ספקה. אוקיי, כל זה בעלי תוספות,
אבל בואו נעבור לרב ולרשב"א, יש שם דיון הרבה יותר חזיתי, מסביב השאלות האלו. שמה? אז קודם כל זה לא דין, זה לא דיני ספק ספק, זה דיני תערובות. כי אמן דמר ששתי נפילות אסורות, הוא חושב שזה הלכה בכל תערובות, וכנה בנוי זה שזה עדיין פה חשש דבר שלו מניין. אוקיי, עכשיו בוא נעבור לרשב"א ולרעה. כן, אני פותח מהרשב"א, זה דף כ"ד עמוד א' במהדורה הזאת. כיסים בזוכים ברק התערובות, מביא דם הרב, תבעת בזה שנתעבר במאה טבעות, אוקיי וכולי, אני אתן פה כל הציטוט. הלכה, חתיכת איסור חשובה. שנפלה לתוך של היתר, ומאותן חתיכות נפלה אחת מהן לתוך חתיכות אחרות, או לגדרה, כאילו נפלה כפולה, כל יותר טוב מותר, שאני אומר, האיסור לתוך הרוב נשאר, אז הוא מפעיל פה שוב פעם שאני אומר, כן, אז אלף כמובן הוא מפעיל פה את הקרשידתו, מפעיל פה את המנגנון ששאני אומר, וכן בכל האיסורים, אוקיי, וכולי, ומכאן חייך רבנו יעקב ז"ל, אוקיי, וכולי, מכל מקום, מדברי כולם נלמד, ספק ספק, אפילו, דיאלתי פה קצת, הוא מצטט את הגמרא בכתובות, כאילו פתח פתוח, ומצטט, עכשיו הוא מצטט גם כן, זה מה שראינו קודם, את הדעת שנייה בתוספות, כאילו את הריבר רבינו ברוך, שהוא רוצה ללמוד, שמכניס פה את המושג של תרי רובי, תסתכלו שנייה בתוספות עין בית עמוד בית בסוף, אז הוא ככה, הוא מזכיר רבינו תם, שנפילה כפולה מותרת. כתוב במשנה, אחרות באחרות, הוא לא רוצה למחוק את הגרסה. אז הפתרון שלו שאחרות באחרות, הפתרון יהיה שכל התערובת הראשונה נפלה תוך כל השנייה. אז מה יקמשמע? הרי כל זה, זה בעצם רק תערובת אחת. אז הוא אומר, הייתי חושב שזה כמו תרי רובי. תרי רובי שם בסוגיה, בסוף פרק ראשון בכתובות, הם בקומה של ציפורי. עכשיו פה ממשפט אחד של רענון הזיכרון, תרי רובה יש שם בראשונים שתי גישות. יש גישה אחת שתרי רובה באמת יוצר הצלבה של שני גורמים שונים. ויש שזה יוצר הצלבה של שני גורמים שונים, אז זה סוג של ספק ספקה כזה. יש דעה שנייה שזה איזשהו, הרוב השני מלאכותי. אני בדאמת זה לא משנה באמת את הניתוח המקרה, אבל עצם העובדה, כי זה פשוט אנחנו... מותם מדורייתא לסמוך על רוב אחד, משום מה לעשו ביוחסי, לא סומכים על רוב אחד, אז למטרות האלו שהתמודד עם המעלה, גם איזשהו רוב מלאכותי, הוא די כדי לדחות את המעלה. אז הוא מציע את אותו מנגנון פה, שכדי לדחות את הבעיה של ראש בבניין, הייתי חושב שתרי רובי מלאכותיים יועילו, כמה שמן שלא. עכשיו, כל ההבמין הזאת, שהיה פה מנגיון של תרי רובי, לולי המשנה אמרה אחרת, זה מניח עולם של ספקות. תרי רובי זה שוב שם מקרים קלאסיים של ספקות. זה לא, זה מקרה של פרש, אחד מן העיר ובעל, לא מדובר שם בכלל בתערובות, מדובר בדוגמת הקלאסיות של הזינים בתערובה. אז אם הוא מוכן לגייס פה את תרי רובי, זה אומר ודאי בהווה מינה שהוא משוכנע שאנחנו עובדים פה עם דיני ספקות. אז לכן, אז הרשב"א מצטט פה את פתח פתוח, הוא מצטט את תרי רובי,
התוספות שם מביאים את הסיפור. עכשיו, זה נכון שהיות שמסקנה זה לא עובד, וצריך באמת שתי נפילות אמיתיות, אז אפשר לטעון שזה גובה המסקנה, שזה לא בנוי על ספקות. הרבה יותר סביר בעיניי, שהוא ממשיך לחשוב שזה בנוי על ספקות, ותראו בזה שהוא גם ככה, הוא איזשהו דבר בעיותי, אז הוא מתמודד עם מעלה עשו ביוחסין, הוא לא מתמודד עם הדבר של מניין, שהוא משהו יותר מהותי מאותה מעלה שמוזכרת שם. בכל מקרה, הרשב"א, איך שהוא מבין את זה, אז הוא בעצם בונה פה את כל הדין הזה, הספק ספק הקלאסי, שמסכת כתובות, שהשמיצה וכו'. דווקא אם זה כן בנוי על ספקות, אז לא הבנתי למה ספק ספקה לא מצליח להתמודד. גם מה? דווקא אם זה כן בנוי על ספקות, אז למה ספק ספקה לא מצליח להתמודד? למה יש דרישה כזאת של... לא, אז אין, זה מה שהוא אומר. הוא אומר, אם זה יהיה ספק ספק אמיתי, זה מותר. לא, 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 הוא נותן פרשנות, הפשוט שלו היא כזאת, שנגיד יש לך רימון אחד שעולה, שנפל לתוך 40 רימונים, אז יש לך 41 רימונים שעולה, כל 41 נפלו לתוך התאובת השנייה. והייתה לך הווה מינה, שלמרות שההסתברות זהה, היות שיש שתי נפילות, אז זה כמו תאירובי, כי זה כמו שתי אנשים משתי מקומות שונים, למרות שזה שוב, לא משנה את ההסתברות. אוקיי, אז הרשב"א ממשיך לעבוד פה, איגוך הדרך עם דיני ספק ספק, מכל מקום, דברי כולם נלמד לספק ספק, אפילו כל היסורים החמורים מותר. ודווקא שנתערב מיעוט התערובת הראשון בשני, המתערב רוב התערובת הראשון בשני, אסור, או אז פה, אם נתערב רוב השני, עדיין ספק ספקה, או כל הפחות נגיע למה שהרשב"א דן בתשובה, האם ספק ספקה דווקא ספק השקול או לא. אז אומר הרשב"א, לא, למה? כי פה מפי שאני אומר, כאן הוא כן מגייס את התפיסה שלו שמדבר פה בשאני אומר, תראה, רוב את הרובד הראשון בשני, עשו שאני אומר, עשו אותך רוב, אז אם זה רוב, אז זה מנגנון ששאני אומר, וכבר דיבר על זה ששאני אומר, זה מנגנון של ודאי ולא ספק, אבל אם לא, ואז, אז עכשיו הוא אומר, הוא מסתברא, שאם פרשו מחצה על מחצה, כגון שבשו 50 מקום אחד, 50 מקום אחר, נפלו 50 מקום אחד, כולם מתארים, דיקה, ספק ספקה. אז מה שמענו קודם, הרשב"א לא בונו פה על דיני תערובות, הוא בונה דיני ספקות. הוא בונה דיני ספקות, המסקנה שלו היא שמסתברה, שגם אחד אל אחד, או 50 אל 50, יחשב כספק ספקה, ואני דן, זה דיני ספקות, לא לפי דיני תערובות. אלא שפה ביג הנקודה הזאת הוא הן ולא ורפה בידי. ומי הוא אמור משלוש מיצחק הזקן הידוע בעל התוספות ז"ל, זה לא אמור ספק ספק אלא כאלה בשתי ספקות במקור שתי תערובות. אוקיי, עכשיו הוא מצטט פה את הרי, ולדידי הוא דיקה שלי, אם הם פרקם עדי כתובות, הוא מפתח פתוח מצד, אם אני עושה עד מה אתה משאב, נשכתיך את איסור, אבל כשאני אמר ספק ספקה וכו', והטעם, אין הספקות, בעוד מכוח התערובות, ואיך אתה דעת, ספק ספקה, עכשיו ברור לך כשמש פה, הוא חושב שזה דין בספקות, אז אחרי הוא מקשה לרי, האמת שזה ספק ספקה, כמובן שאם אתה מסביר, אם תסביר את הרי מדיני ספקות, כמו שמענו קודם, זה בדיני ספקת רבנן, אז באמת, יש במה לדון איתו פה, אבל אם תדון את הרי מצד תערובות, אז אין שום טעם או שום עניין, אז זה פתח פתוח. ויש לי לומר, דעתם שאני, שאי אפשר לזו לבוא לפניך בשתי ספקות, יכול להחמיר הלב ולומר, דרך נטיר כבר הסרטה, כל שם הספק נודע ביום טוב, שמיד עמדה לנו באיסור, אחר כך נתעבור באחירות, כי היוצא בזה, מי שעשו מספק טריפה, עכשיו, הוא טוען פה, הוא מבין שהרי בנוי כך שפסקתי לאיסור, שזה הפך להיות חפתה של איסור, ומה שהוא מדגיש, זה לא עצמה עובדה שזה ספק איסור, כמו שאמרתי, הוא מדגיש את העובדה, עבדה בין זה בין ספק ספקה לדעתו, זה מבחן לדעת הספק.
אם ידעת ספק זה ספק ספק, אז זה מותר. אם ידעת ספק זה לא ספק ספק, אלא זה דו שלבי, ספק א', אחר כך ספק ב', הספק א' הופך להיות מה שקראנו איסור ספק. אם זה איסור ספק, זה כבר עושה את השני. עכשיו, הנקודה הזאת היא בסדר גמור, אבל ברור לגמרי שהוא עדיין מבין את הרי, הוא בודק את הרי דרך עולם של ספק ספק. הוא רואה את זה כעולם של ספקות, הוא לא בא ואומר שם, בוא נחלק בין תערובת לבין בין גוף של איסור. אלא כל ה... הוא מקשה מפתח פתוח על, על תערובות, הוא תן תירוץ שגם פתח פתוח הכל נכון. זה רק, החילוק שלו הוא בין סוגי ספקות, לא בין ספקות לתערובות. ולכן בהמשך הוא מתייצב בצדו של בנו טעם. אני רוצה את ה... רגע. אוקיי, בקיצור, הוא נוטה פה להתייצב בצדו של בנו טעם, אבל אחר כך הוא עוד הפעם חוזר ומסתבך. ואני תמה באותה שמועה שפרק התערובות, כגמר שלנו, תמה התמש דווקא שפעל האיסור לרוב, מטורוב נפל למקום אחר, הוא שמוספק ספק אל הכפת, שכבר נתבטא מדורייתא, הלב החילו, כי לתניה שלוש משלוש במקום אחר מותר, הוא פקיר מה שלושנה מתרה, וקש, כי דקה רובה נמי, הנה פה, הוא חוזר עוד פעם, שאות השאלה של אחד אל אחד. וקש, כי דקה רובה נמי, העיקה בכל אחד אחד, שבתאובת שני, ספק ספקה. אז הוא כבר אמר, נכון, הוא כבר אמר בדף הקודם, שדידו אין לכן נמי, רק שפה הוא מוטרד עכשיו מהגמרה, שבגמרה הוא מדייק בניגוד למה שהוא כתב, וזה מטריד אותו, ושמה לא אמור ספק ספק אל הקל, אלא על ידי שתי תערובות, וזה כתב יצרק זה שכתבנו, עכשיו אני לא יודע מה הוא מתכוון בו, לא אמור ספק ספק אל הקל שתי תערובות, הכוונה, לכאורה בדיני תערובות, לא בדיני, הוא לא חולק הפתח פתוח פה לכאורה, אז פה הוא כאילו חוזר בו מקום, בגלל הקושיה הזאת, הוא בעצם מגיע לך, מה בזבחי, בניגוד לכל הקו שפיתחתי פה לאורך כל הדרך, ושמה, לא אומרים, ספק ספק, די שתי תערובות, וזה כדאי בן יצרק, מחירות, אולי הרי צודק, ואת הרי צריך לבסס, הדיני תערובות ולא דיני ספק ספקה. ויש לו מה עוד, דקול שנפל כאן איסור בוודאי ולקר רוב היתר, אנחנו קוראים כל אחד כאילו כגופו של איסור, שראי הוא עשו דבר תורה, ולכך אין לוחים בכל ספק ספק זה להקל, ומכל מוקן שחושבים בן יצחק. אז פה, אז אחרי שהוא אומר שהרי צודק וזנים בתערובות, אחר כך הוא קצת חוזר לאחוריו, ומציע שזה חומה בספק ספקה, שבמקרה כזה, שאם יש איסור ודאי ולקר רוב היתר, אז אני הופך את זה להיות גוף של איסור, שאני לא יודע אם זה בלכות תערובות או בלכות ספקות. אם הוא אומר את זה, אם הוא קורך לגופו של איסור, שהוא עשו דבר תורת ספק הדורית אל החומרה, אז אני יותר חושב שפה הוא חזר, אני לא בטוח, כבר הסוף אני לא... לא משוכנע, כי אפשר מה ככה, בסופו של דבר, הרשב"א מאוד מושך לכיוון שכל הסיפור הזה, גם ששתי תערובות זה דיני ספקות, ככה בתחילת הדרך, בסוף הוא מתלבט והוא ממיט כל הזמן את הנפקמינה הזאת של אחד לאחד, ובסוף הוא נשאר באיזשהו, הוא באמת לבטים, אין פה איזשהו הכרח המשמעית, נדמה לי,
צביתי פה לרעה. הרעה הוא, הכתירים מאוד מאוד ידועים, כל מי שומע כתובות דף ת', כאילו הכתירים הוא בראה פה הם הכוכבים של הסוגיה היא שמה, ואם אתם צאת את זה פה, כי אנחנו כרגע לא בכתובות דף ת', אתם כבר לא בשיעור א', אז רובכם לפחות, אז נגיד את זה פה במצמצם בשני משפטים. יש לרעה שני מהלכים פה. המהלך הראשון שלו הוא בעצם יצא מתוך הנחה שאנחנו עוסקים פה בדיני ספק ספיקה באמת. אלא שבספק ספיקה הרעה מחדש כמה חידושים, לכן בכתובות דף ת' זה כל כך חשוב. כאילו, מה זה ככה? המהלך הראשון שלו הוא בעצם לצמצם מאוד את הדין של ספק ספיקה בכתובות. נכון, אני עבר פה לבדק הבית. לאומי הספק ספיקה שרי מדאורייתא, להיכד ספק ראשון שרי מדאורייתא, דבן אסור. כאילו, הדה תערובת, יחספי, ספק שני, ספק דרבנן. כאילו, ספק ראשון, מיצה מדאורייתא, ספק שני, אסור מדרבנן, לא חשב אל אחד ספקה. קיצור, נכון, בעצם הוא טוען כך, הוא טוען שספק ספקה זה לא דין עצמאי, זה ספק הדרבנן לכולה. בכל מקום שהספק מותר מדאורייתא ואסור מדרבנן, אז אם אלה, ספק ספקה זה ספק הדרבנן לכולה. אבל אם משום מה זה ספק שעשו מדאורייתא, אז אין לכם מאמי, זה עשו. אז ניקח דוגמה פשוטה, וזה מה שהוא אומר, הוא עצמו מזכיר את זה, חתיכה משתי חתיכות. אם יש לי חתיכה משתי חתיכות, אז זה כמעט, גם מי שטוען ברמב״ם, בכל ברמב״ם, בדרך כלל נוטים לומר, למרות שספק הדבנה, ספק הדאורייתא, מדאורייתא הוא לכולה, ורק מדבנה לחומרה, אבל לא בחתיכה משתי חתיכות, בגלל שאז לא היה שם תלוי. אז ממילא, במקרים כאלו, שיהיה ספק הדאורייתא לחומרה מדאורייתא, אז לדידו באמת, אין ספק ספקה. וכך הוא כותב את זה. נצבר באחרות כמה עשור, בשביל ספק ראשון איסור תורה, שהספקות מביאים חטאת, והחאיקה משום אחד רבד איסור תורה, וכיוון דקן עשור בספק שני, חדם בספק טריפות, אוקיי. זה מהלך אחד. שבעצם הוא בעצם תורה את זה. עכשיו, מבחינת ספק ספק, אז כמו זה דיון נפרד, שלא הנושא היום. מבחינת סוגייתנו, הוא דן את הסיפור הזה של תערובות כספק ספיקה. הוא מסכים הרשב"א לגבי ספק ספיקה, הוא רק, בגלל שהרשב"א יש לו נטייה לא מבוטלת להסכים רבנו תם ולהקל, הוא נוטה להרי כי ספק ספיקה הוא מצמצם. זה מהלך מספר אחד שלו. המהלך השני שלו, שבו הוא מנסה להסביר את הרי, זה המהלך הידוע יותר. עוד הקשה הרשב"א, מההיד אמרינא, בכתובת אומר פתח פתוח מצאתי וכולי. לאו קושי, אתה מאמין מספק ראשון מותר מהתורה. אוקיי, אז כאן שוב פעם, הוא עדיין ממשיך. שהכל תלוי בדיני ספקות, ובזבחים עין ד' כתובות דף ת', הכל אותה סוגיה, הכל אותם שיקולים. עכשיו, אי נמי, כולו תלוי ספקה בעלמא, בכל דוכתא ודאי איסור דרבנן מדאורייתא. אז כאן אנחנו מגיע לאמירה העקרונית, שלא, זה בכלל לא, ספק ספקה בנוי, הוא היתר בפני עצמו, הוא לא בנוי ספקה דרבנן נקולה, הוא מת, עולם בפני, זה עולם בפני עצמו, הרשב"א אגב, גם כן אמר את זה בקטע שדילגתי עליו קודם, כאילו פה הוא מגיע לפוינט, שספק ספקה זה עולם אחר, אוקיי, אז אם ככה, איך הרי עושה ספק ספקה במקרה שלנו פה? וכיוון דקן, הכה גבי אישן ולמינו על פיו לא שרה עליו,
אבל מה קורה עם הרי? אז כאן כן, אז כאן צריך לחזור לדיני תערובות. אז אומנם, אם אנחנו מדנים לגבי ספקות, אין לכם נמי, ספק ספק מוטל, אבל שתי נפילות או נפילה אחת, אז כאילו, ספק בגוף, ספק בזה, זה בעצם דיני תערובות. הדין השני זה לא דין של ספק. אם זה דין של ספק, זה כבר הספק השני. אז דין של תערובת, כשנופל לי ספק איסור לתוך תערובת, אז יש לי פה ספק אחד ותערובת אחת. אז הדין של ספק, שספק אחד אסור, הדין של תערובת, שתערובת עם דבר שאסור לאכול אותו, גם אסור. או בלשונו, וישנה אחי, אני בדיוק יצחק זד, כל ספק ספק בגופו שאיסו מותר, כל ספק ספק בתערובת, גם שתי תערובות מותר, אבל אחד ספק בגופו, כי אמרתם מיצר, בדאורייתא, ומיד שבספק שני, זה תערובות, שום טעם את הספק, בכל דבר שיש לו ביטול, בכלל תערובת, וזה לשון מכוון מן הכל. אז כאמור, שיטת הרי, הדרך הפשוטה ביותר, והספירה ביותר להסביר אותו, זה שבעצם בסבוני יש שתי הנחות. יש הנחה אחת, שספק, שנייה אחת, כמעט, א' זה בני הלכה שספק איסור ודאי איסור, ואז יש ספק איסור, כמעט זה בני הלכה משניים, או שספק איסור ודאי איסור, מה שקראנו איסור ספק, ואז כבר אני פה ספק ספק, יש לי פה ודאי איסור, הוא נופל לתוך התערובת, יש לי פה נפלא של חפצה של איסור לתוך תערובת, לחילופין ריבונו יקח שתערובת בכלל לא תיני ספקות, אז עכשיו יש לי אומרת, יש לי תערובת שיש בתוכה ספק איסור שלא מתבטל, ספק איסור בתוך תערובת שהיא אסורה, בין אם זה בתור איסור ודאי, בין אם בתור איסור ספק. די תערובות מצליחים שאני יכול כמו למחוק את מה שנפל, אני לא יכול למחוק מה שנפל, אז בין אם אפילו רק ספק הוא עדיין אוסר. אז מה שיש פה בעצם בינתיים כל הזמן, יש לנו קודם כל פה ויכוח לאורך הדרך, האם שתי נפילות בתערובות זה דין ספק ספק הקלאסי, כמו שמשתמע, זה לא הכרחי, אבל משתמע מגישתו של רבינו תם, כמו שוודאי הרשב"א מוביל את הקו הזה בתחילת הדרך, או לרוב הדרך אפשר לומר, כמו המהלך הראשון של הרעה, שגם, שבזה בונה הזה, שדין, ביבש ביבש לכל הפחות, קל ופשוט באופן יחסי, לדבר שזה ספק. נפקמינה, שיהיה אסור לאכול את כל התערובת, המצד שני, יהיה מותר גם אחד לאחד. אז אחד לאחד, הרשב"א חושש שמסברה זה מותר, הוא חושש מהגמרא בזבחים מדויק אחרת, וכאמור, לכן הוא נשאר באיזשהו מתח שלא פתר. לגבי לאכול את כולם, התוספות אצלנו טוענים שמותר לאכול את כולם, פה בעין ד', המחבר, סליחה, הרמ"א מחמיר בזה, זה קוף יוד סעיף ח', מכל מקום אין אדם אחד לאכול את כולם. עכשיו אנחנו נראה בהמשך שזה הרמה זה אפילו חומה יותר גדולה, אבל בכל מקרה הרמה כן מחמיר בלאכול אחד, רוב נושאי הקנים פה חולקים עליו, אבל הם חולקים בשיקולים שקשורים להמשך, אז לכן אני כרגע לא נכנס לזה. בכל מקרה הנפקמינה הזאת היא מופיעה מפורשות ברמה, והנפקמינה השנייה לגבי אחד לאחד זה כמו ברשב"א, בריא עצמו אז א' הוא מדבר בצורה מאוד חריפה על שספק איסור הופך להיות איסור ספק, אפשר להסביר אותו גם מצד דיני תערובות, שבדיני תערובות ששתי נפילות, שתערובת זה לא ספק, ולכן ספק איסור בתוך תערובת אסור עדיין, אלא שיש דין בלכות תערובות ששתי נפילות מותרות.
במסגרת כל מיני, יש כל מיני כלים יכולות תערובות, אז לכן דבר שבמניין לא עושה בשתי נפילות, כי זה כבר לא דבר שבמניין, דבר שבמניין מניח לא רק שמדובר בחפצים מובחנים, אלא גם איזו חשיבות לאיסור, וממילא זה בטל. אוקיי, כל זה, כל זה דרך המלך בסוגיה. זה בעצם לוקח עקרונות שראינו לאורך הדרך, ובעצם הביא אותם לפונדק אחד. הסיפור המעניין פה, מלבד שמואל, שמחיק בעבודה זאת דברים אחרים, זה, הסיפור המעניין זה הרמב״ם. הרמב״ם פה מפצה את הפסיקות שלו, או במחירות, איך הרמב״ם פתר את הבעיה שבנותם, או שהתוספות, שיש מתח בין הטקסט, שיש מתח בין הסוגיה בזבחים, עין ד' לעין ב' או משנה בעולה, אין בעיה, הוא פוסק את שניהם. הרמב״ם ביחוד עבודת כוכבים, פרק ז' הלכה י', עבודה זרה שראה שנשרפה אפרה אסור בהניה כבכולי, ספק עבודה זרה אסור וספק ספקה מותר. כיצד? כל שעבודה זרה שפל באוצר מלא כוסות, כולם אסור, בזה שעבודה זרה בכל משמשה, אוסרין בכל שהן, פרש כוס חמי תערובת ונפל לכוסות שניים, הרי אלו מותרים. נפילה אחת אסורה, שתי נפילות מותרות. עכשיו, זה למרות שהרמב״ם הוא כאמור אחד הראשונים שמאוד הדגיש את תחומת עבודה זרה ואת הדין הזה שלו ידבק, אבל ההנחה שלו היא שאתה לא נתקל אני אסביר אותו כך, בנפילה הראשונה אז בעצם עבודה זרה בתהילה, כי יש אישים, כי יבש ביבש אפילו פחות מ-60. יש לי פה נגיד 100 כנגד הטבעות. כן, אוצר מלא כוסות. אז עבודה זרה בתהילה. אז בתערובת הראשונה יש לי שם איזשהו, היה מגע, היה מפגש עם עבודה זרה. כי העובדה, אמנם עכשיו זה כבר בטל, אבל יש פה נגיעה, יש פה לא ידבק, כי בשלב מסוים, הטעות זאת נגועה, כאילו, קודם זה נופל, אחרי זה, זה משמידים אותו. אבל בשלב ראשון, יש לי פה עבודה, יש לי פה איזשהו שמץ עבודה זרה. יש לי פה שמץ עבודה זרה, אז ממילא זה ידבק. בשני כבר אין לי. כי מה שנופל לתוך השני, זה לא חפצה של עבודה זרה. מה שנופל, תערובת שהדין להתרחק ממנה כמו ריחוק מעבודה זרה. אז שמואל חשב שזה מספיק לחשב כאיזשהו נגיעה או הדבקה. אבל הוא אומר, לא, ההדבקה צריכה להיות מהחפצה של עבודה זרה. פה, רק אומרים לך, היות שעבודה זרה חמורה, אסור לאכול את הראשון. אז בעצם הראשון זה לא עכשיו חפצה של עבודה זרה. הראשון, זה דבר שחזל אסורו עליי, שאני לא אתקרב עבודה זרה. אם יחדל את זה קצת, אם לא ידבק זה יותר איסור גב, או ברמה מסוימת, חזל אמרו לי, אתה תתקרב, ממילא זה אסור עכשיו, לא בתור עבודה זרה. אז לכן, הספק ספקה כבר מותר. בסדר, זה סביב הגיוני. ומחירות, הרמב״ם הזה, בכל עבודה זרה, אין איתו בעיה משמעותית. אז הרייבד פה לא אהב נקודה אחת, עכשיו הרמב״ם ממשיך, תבע של עבודה זרה שנתבע במאה טבעות, אפילו שתי מים לים, הותרו כולן, אוקיי, זה נוגע משדון שכבר ראינו קודם. אוקיי, כאן, הרמב״ם הזה על פניו, אם אנחנו יודעים, זוכים דף עין ד', הרמב״ם פה פוסק את זה, הכל עתיש הפיר. הבעיה היא שהרמב״ם בכל מחלות אסורות פוסק את זבחים עין ב' או עורלה פרק ג' גם כן, ושם הוא פוסק ששתי נפילות אסורות, צריך שלוש נפילות כדי להיות מותר.
נפל רימון אחד מהתאובת הזאת לשני רימונים אחרים, רימוני בעדן, אפילו מהשלושה רימון אחד, רימונים אחרים, אלה הכי מותרים שהרימון של תאובת ראשונה בטל ברוב. נפל מהתאובת הראשונה, רימון אלף כלום אסורים, ונאמר בטל ברוב להתיר ספק ספק כאן, שפה מהתאובת השנייה למקום אחר אינו עושה, וכן כל כך יוצא בזה. אז רק הנפילה השלישית מותרת. ואז, אז ככה, אז קודם כל, קושת התוספות, עכשיו היא קושת התוספות על הגמרא, הפכה להיות קושה על, על הרמב״ם. איך הוא פוסק גם וגם. ושנית, גם הבעיה מסבריו, כי הגמרא אומרת ההפך, הגמרא אומרת שהעבודה זרה יותר חמורה מעורלה, והמה פה מחמיא בעורלה יותר מאשר בעבודה זרה. זה הבעיה, כסף משנה שואל את זה שם בכל עבודת כוכבים. אבל כשש, כתב רבנו פרק ט"ז, מלכות מלכות אסורות, נפל רימון אחד וכולי. הרי שהוא צריך שלוש תערובות, כפשט הברייתא, וכבי עבודה זרה לא מספיק בשתי תערובות, שלא כפשט הברייתא, ועוד קשה, דעת עבודה זרה מגגרי, מרומני בעדן, ואז הוא מציע פה שהיה לו גרסה אחרת, ותם דמיד שבדף אגב דמידינה בשתי תאובות סגי ברמוני בעדן החמירו להצליחן שלוש תאובות פני שדבר שאפשר שיהיה לו מתירים אם יתפררו הרימונים ואגב זה רשבה לא חשיב כי אגב לדבר שיש לו מתירים כדמה שאתו יודע כסימן קובד רבנו חשיב אינמי נמדן חשיין דיל מעט לי זלזול בהפיק הכי החמיר בו יותר מדבר, אוקיי, מדבר בפרק י"ז משהו בשעת הדין כן וצריך עיון אז כסף מישהו מנסה להמציא פה כל מיני גזרות הוא מציע פה שתי גזרות דחוקות שתיהם לא כל כך משכנעות בסוף הוא אומר גם הרמב״ם לא מסביר את זה ככה וצריך עיון אוקיי, יש באחרונים הרבה מאוד דיונים וכל מיני הצעות, אני פה עומד מכה בשתיים שחשוב. אפשרות אחת, ברמב"ם מוכרחים לחלק פה בין רימוני בעדן ואיסור עורלה, בין תאובות של עבודה זרה ואיסור עבודה זרה, זה המשימה. יש לי פה מקום אחד, תאובות עבודה זרה ואיסור הנאה מעבודה זרה, יש לי מצד שני עורלה ויסוי בעדן, וחייב לזה חילוק ביניהם. וכאן חילוק אחד של השח. השח מציע לחלק בין איסורי האכילה לאיסורי הנאה. עכשיו, איך זה עובד? ופה אומר את זה, אני מתקשר עם כל מיני דברים שדיברנו לאורך כל הסוגיות האחרונות. לפי השח כך, היי, בוא נשאל, מה אני מרוויח בשלוש נפילות שאין לי בשתי נפילות? אז הרמב״ם עצמו מנמק את זה, נכון? הרמב״ם אומר לנו, שתאובת הראשונה, שהרי הרימון שתאובת הראשונה בטל ברוב, לא נאמר בטל ברוב, אלא תיר ספק ספק כאן, שמפול מתאובת השנייה למקום אחר, אינו עושה לכן כל כך יוצא בזה. בעצם מה שאני צריך ברמב״ם זה לומר כך. התערובת הראשונה, כי מדוע השלישית מותרת? כי השלישית היא ספק ספקה. היא לא באה במגע עם ודאי איסור. היא באה במגע כי עם ספק של ספק. היא לא באה במגע עם איסור ודאי. ואז מה אז למה הבדל בין 2 ל-3 או בין 3 ל-4, או למה 3 ולא 4? אז כאמור, אני צריך להניח שלדעת הרמב״ם, הנפילה הראשונה כמו הרי, מה שרי אמר לגבי ספק, הרמב״ם אומר לגבי תערובת. התערובת הראשונה כולו איסור. כי אני בא ואומר, זה... מה שקראנו פה הוא איסור ספק, או יותר נכון לא איסור ספק, אלא איסור תערובת. זה לא תערובת איסור, זה גם איסור תערובת. אני מתייחס לכל אחד ואחד כחפתו של איסור.
עכשיו, בזמנו דיברנו על זה לגבי טעם כעיקר, ולגבי מדהיינו, בטעם כעיקר, אז יש לי דעות שאומרות, הכל נאסר, עכשיו, זה א', נכון, בא ואומר שהכל נאסר, היות שהכל נאסר, אז לכן אני, אז כאילו אתה לוקח, חייב על הכל. עכשיו, ביבש ביבש, דיברנו כך שזה בעייתי. כי ביבש ביבש אין טעם, וגם אולי זה בכלל ספק ולא תערובת. בכל זאת ראינו דעות, מזכיר בו את שיטת הרייבי בעבודה זרה, שאם יש לך תערובת שעבודה זרה, היא לא בטלה ברוב, היא עושה במשהו, אבל אך ורק באכילה ולא בהנאה. ואז הסברנו שבעצם מה עמדתו של הרייבי, עמדתו של הרייבי היא כזאת, שהנפילה, שהחפץ, עבודה זרה שנופל פנימה, הוא מתבטל. אם החפץ קיים, אין דבר כזה חלק מאיסור בין הנאה לאכילה. אם החפץ קיים, או אני חושש לגעת בו וזה אסור באכילה בהנאה מדאורייתא, או אני לא חושש לגעת בו, ומותר בהנאה בהכילה מדאורייתא. מצב אין דבר כזה עבודה זרה שמותרת באכילה ואסורה בהנאה. אז אם הרייבי טוען שתערובת עבודה זרה מותרת באכילה, מותרת בהנאה ואסורה באכילה, זה לא איסור עבודה זרה, זה איסור תערובת. ואז ראינו שלדעת הרייבד יש חילוק בין דבר שבמניין לאיסור עבודה זרה. דבר שבמניין לא מתבטל. אז אם אלה האיסור הוא שמה תפגע בחפץ. גם באכילה, גם בהנאה. לעומת זאת, אם אני מדבר על עבודה זרה, זה בטל. זה לא חשוב, החפץ לא עומד בפני עצמו. אז רק האיסור מפחיד אותי. אז אם אלה, אני אומר, החפץ בטל. חומר האיסור יוצר, מה שקראנו, איסור תערובת. עכשיו הוספנו, באיסור תערובת יש מקום רב לחלק בין איסורי אכילה לאיסורי הנאה. למה? למרות שעבודה זה עשור גם בהנאה. אבל פרשת לא תערובת איסור. פרשת איסור תערובת, זה פרשה שנוגע באכילה. כי הדין של טעם כעיקר, או גאולי מדיין, נאמר כבי איסורי אכילה. אז כבי איסורי, אם אני מפחד מהבעין, וזה בעצם דין של ספק, אז אין הבדל. אבל אם אני אומר שבער אני לא מפחד לגעת בחפץ, לכן מותר ליהנות, רק רוצה לסור את התקן של איסור תערובת, איסור תערובת נובע מפרשה של איסורי אכילה, ולכן יש את ההבדל. עכשיו, זה מה ששך טוען כל בשלוש נפילות. הנפילה השנייה אסורה באכילה מותרת בהנאה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שבתערובת השנייה אין לי פה חפצה של איסור יותר. יש רק איסור תערובת. ואז מה שקורה זה כך, בראשונה יש לי חפצה של איסור שמא נפגע בו, דבר שבמניין, ויש לי גם כן, יש לי גם איסור תערובת, גם תערובת איסור. איסור תערובת יש לי, תערובת איסור יש לי שמא נפגע בו, דבר שבמניין, כי דבר שבמניין לא מתבטל. אז אם אלה הראשון אסור, יש בו ודאי איסור שמא נפגע בו. עכשיו יש בו גם איסור תערובת, אבל זה הנקודה היותר שולית, כי התערובת איסור עושה פה את גם בחר וגם בהנאה. עכשיו זה נופל לתוך תערובת שנייה. אין לי פה כבר חשש מהאיסור עצמו. כי דבר שבעניין, אני לא אומר שעכשיו שאני נפילה שנייה, למה? שאני אומר, רוב השאומים שדיינו בזה, אבל הרמב"ם מסכים עם אנשים אחרים שעושה במניין, הוא לא נחשב דבר של מניין בתערובת השנייה.
וזה הוא מסכים הרשב"א והרבנו תם וכולי. זה לא דבר שבמניין בתורבת השנייה. אבל, ואיך אני יודע את זה, ממה שפסק מלכות עבודה זרה. התורבת השנייה היא לא, מה יש לי? ויש לי אבל, יש פה איסור תערובת. איסור תערובת, דהיינו, היה פה תערובת שהיא חבטה של איסור, עכשיו בוודאי איסור, הוודאי איסור, זה יוצר עכשיו איסור, כאילו, זאת אומרת זה ככה, התורבת הראשונה, כל אחד הפך להיות אסור בפני עצמו. רק שאחד, הפך להיות איסור בפני עצמו, באיסור נכון כפולות, טעם כעיקר, או איסור תערובת. עכשיו, זה עושה את התורבת השנייה, אבל זה רק איסור אכילה, לא איסור הנאה. בגלל שמה שעושה פה זה לא החשש שם אני אגע בחפץ המקורי, אלא זה השפעה השנית של חפץ המקורי על כל השאר. אבל זה עושה באכילה ולא בהנאה. בשלישי גם זה לא קיים, כי הסיפור הזה שאיסור תערובת הוא רק במעגל הראשון. אז אם אלה כאילו זה ככה, פה יש לי איסור עצמו או כזה תערובת איסור, זה בראשון, בשני כבר אין לי את הזה, בשני יש לי איסור תערובת, כי כל אחד מהם הוא גם וגם. אז פה יש איסור ש, כי פה אני אומר, תערובת, חלקיקים מהאיסור תערובת נכנסו לפה, זה לא יורד, אבל אין כבר איסור עצמו. איסור עצמו איננו. פה בשלישי, אז אם אין זה היתר. שבעבודה זרה, היות ש... שפי המח של השח, מה קורה בעבודה זרה? פה אין לי את זה, פה יש לי, שזה אורלה, שזה איסורי אכילה, וזה איסור תערובת, איסור תערובת שנלמד מאיסור אכילה. פה יש איסור עצמו בעבודה זרה, אבל אין לי תערובת איסור. הפוך. יש איסור עצמו ואין לי, יש לי תערובת איסור, ואין לי איסור תערובת, זה אין לי, כי זה איסור הנאה, ממילא פה, זה הופך את היתר, כי זה איננו כמו פה, וזה לא קיים כאן. זה ה... עכשיו, השח אומר אותו דבר, כן. זה ויכוח זה שפה, בעצם, זה, כל הסיפור הזה הוא תערובת איסור, או זה כולו תערובת שבו איסור, אז עם אלה הוא כל כולו אסור, אז הוא נופל לפה, האיסור הזה ממשיך למטה אחד. מה? לא, כי זה אותו רעיון של ספק ספיקה, שבבוא דבבוא כבר לא נחשב כ... זה צריך מפגש עם איסור עצמו, לא מפגש עם הבבוא של האיסור, עם הקהילת האיסור. עכשיו, השח טוען אותו דבר גם לגבי קבוע. הוא טוען שמקבוע נופל לתערובת, שהתערובת השנייה כבר מותרת. כאילו למרות, כאילו אם זה גם עולה, אבל זה לא יהיה תערובת, זה יהיה קבוע, כאילו יהיה לי פה, במקרה הזה יהיה לי פה לא תערובת, אלא יהיה לי איסור קבוע, נגיד ככה, יהיה לי פה איסור קבוע, אז עם אלה זה יהיה מותר. למרות שזה היתר אכילה. למרות שזה איסור אכילה. למה? כי זה פה אין תערובת. יש פה רק איסור. יש פה רק איסור, זה אותו מנגנון כמו פה. איסור קבוע ממש. כן, הוא אומר, אם יש לך פירה מכה, בשר שפרש מן החנות, ואחרי זה הוא נופל לתוך תערובת, הוא אומר, פה הרמב"ם מסכים ש... לא כתב את אותו מקום, כתב את שם מקומות שונים, אבל זה מה שיוצא מתוך הצלבה. אוקיי, עכשיו, זה תירוץ אחד, בקיצור נמרץ, החלק השני, בעיניי הפשוט, זה חלק מדבר של מניין, בין עבודה זרה.
בדבר שבמניין, אז כבר הקצנו את זה, שבדבר שבמניין, היישום נשאר בעין. אז דף עין בית, אני אומר ככה, הרימון נשאר בעין בנפילה הראשונה, זה הרעיון של דבר שבמניין. הדבר שבמניין, אז הראשון, כי יש שם, הרימון עדיין קיים, או בבית אחרת זה ספק, ואז הרי אומר, זה ספק איסור, לכן הוא אוסר את השני. אבל מחירות, בתאובת השנייה זה כמו מה שרי טוען. דבר שמניין זה בעצם הרעיון של הרי, ספק בגוף, ספק בתערובת. דבר שמניין עוצר את היכולת של ביטול, כמו זאת אומרת הוא מובחן, אז זה ספק, לא תערובת, אז זה מה שרי טוען, זה אחד בגוף, אחד בתערובת אסור, בשני זה כבר לא ככה, שוב פעם, הדבר שמניין לא שורד את המעבר לתערובת השנייה, ולכן תערובת השנייה עכשיו זה תערובת שיש בו סתם חפץ על איסור, ולכן השלישי כבר יהיה מותר, אבל השני זה כמו, זה אחד בספק, אחד בגוף, אחד בתערובת. לעומת זאת, בלכות עבודה זרה, הרמב"ם לא מדבר דבר שבמניין, הוא מדבר, הוא לא טוען שהטבעות הן לא דבר שבמניין. עכשיו, למה רימונים הם דבר שבמניין וטבעות לא? זו שאלה טובה. ולמה כוסות הם פחות חשובים מרימונים? שאלה, באמת, מי שכבר ראינו שמישהו שאל את זה. אבל זה נתון, אני כרגע לא יכנס פה, אין לי מושג מה הייתה כלכלה, כאילו לפני 2000 שנה, ומה יותר שווה, פחות שווה. בשורה התחתונה, רימונים זה דבר שבמניין, כוסות וטבעות הם לא דבר שבמניין. היות שהם לא דבר שבמניין, אם עושים מדין חומה האיסור, כשאתה עושה מדין חומה האיסור, האיסור עצמו לא קיים, זה רק שתי תערובות, זה לא איסור, זה לא ספק בגוף, ספק בתערובת אחת, אז לכן, כבר בשניים, זה מותר. הרמה הוא מאוד מאוד בעיותי, כי הרמה פוסק, שעשו יכול להיות שלושתן, בנפילה השלישית אפילו, והוא... זה מאוד מרחיק לכת, זה להניח שהנפילה השלישית זה מדיני ספקות, לא מדיני תערובות, כמובן זה הרבה מאוד חולקים עליו. אוקיי, אלו פה פחות או יותר העקרונות של הסוגיה הזאת, כמובן זה בעצם מביא פה, פנדק אחד, ספק ספקה ותערובות, השאלה ביבש ביבש, עד כמה זה ספק או עד כמה זה... מסוי עצמי, זה בעצם מה שעולה פה. טוב, זהו, מת. מי שפה באלול, אז נמשיך את הפרק. עוזבים קצת תערובות פה, עוזבים קצת לקודשים, עד שאנחנו חוזרים לדף עין זין, נדמה לי, ושם שוב נכנסים ל... לא, עין חץ, סליחה, מת. שם עוד הפעם עוברים שם על דיני תערובות בצורה מסיבית. טוב, זהו, קיץ טוב, יישר כוח.